קודם כל, אני תמיד הייתי רגוע עם המקום שאני נמצא בו מבחינה מקצועית. אף פעם לא רציתי להיות צלם, מעולם לא רציתי להיות מפיק, כי הציעו לי הרבה אנשים להיות שותף שלהם, לא הסכמתי אף פעם. אני רוצה להגיד לך משהו בקשר לעניין הזה. זה משהו שהוא תמיד מדהים אותי מחדש. אולי זה באמת אנושי, אבל כל עוזר הפקה שמגיע אליי, ביום השני הוא כבר רוצה להיות מפיק על. וכל עוזרת במאי מתחילה רוצה להיות במאית, וכותבת כבר נאומים גדולים שהיא תישא באוסקר. ואני אף פעם לא רציתי להיות מפיק. זאת אומרת, במקום שלי, אני נמצא, זה היה המקום הטבעי שלי, זה תמיד היה המקום שרציתי להיות בו, זה המקום שלי הכי נוח. אגב, זה גם הצומת הכי מעניין בקולנוע, מי שלא מבין מה התפקיד הזה, הרבה אנשים טועים בתפקיד הזה, אבל זה הצומת הכי מעניין, זה גם הכי עסוק, זה גם הכי דינמי, זה גם מפגש עם כל המחלקות. למפיק אין את הפריבילגיה הזאת להתחכך בכל העניינים, להתחכך במובן של ליצור עניין, לא... ולי יש עניין, התפקיד שלי הוא עניין שממלא אותי. כך שאני, הרעיון הזה שאתה מדבר עליו שאני מפויס, אני מפויס עם עצמי כי זה מה שרציתי להיות. אני לא גדול ולא קרימינל ולא... אין שום ולא עשיר כמו החבר'ה האלה. אין שום בכלל, איזה אנלוגיה אתה עושה, בוא נראה. יש אנשים שטוענים שאתה עמדת מאחורי כל הפרשה, מאחורי כל ה... לא, באמת. אל תאמין לסיפורים. כידו. אני אספר לך סיפור, שמעת על יוסף ג'י? היית צעיר מדי. נקודה ג'י אני שמעתי. לא, לא, נקודה ג'י זה פחות מעניין מיוסף ג'י. היה איזה איש אחד שאמר שיש לו עניינים עם כל ההנהגה הסובייטית, בכלל יש לו יחסים עם כל צמרת העולם הקומוניסטי.